אין היה ברכות ט ש ל ה. ודיבר השם אל משה פנים אל פנים. מה הכוונה פנים אל פנים? הרי הקדוש ברוך הוא לא יראה כל תמונה, אלא זה משל. אבל משל למה? אמר רבי יצחק, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אני ואתה נסביר פנים בהלכה. מה זה להסביר פנים? כלומר, צריך להסביר משהו. אומר הרב, השגת אלוהות, ככל השגה שכלית נבואית, מושגת היא באדם על פי היחס הדברים אליו. שרי כל מה שאדם משיג הוא באמצעות עצמותו הפרטית. דברים אלוקיים, תפיסתו של האדם היא סובייקטיבית, היא לא אובייקטיבית. דברים אחרים יכולים להיות פחות או יותר אובייקטיביים. מה שיש פה שולחן זה אובייקטיבי. אי אפשר לומר זה הזיות וכו'. ודאי שיש פה שולחן. שתיים, שתיים זה ארבע. זה אובייקטיבי. אלו דברים יותר מסובך. המצב המדיני הוא טוב, הוא לא טוב, אפשר להתווכח. יש אחד אופטימי, יש אחד פסימי. אפשר לחתור לאובייקטיביות. אבל דברים שכליים, נבואים, בוודאי שזה סובייקטיבי. שכלי או נבואי? שכלי נבואי. שכלי או נבואי? שכלי. כל השגה שכלית או נבואי. כל השגה שכלית שעוברת דרך ניתוחים. יש השגה לא שכלית, יש השגה חושית. אני רואה בעיניים, רואה. זה לא תעתוע, זה לא הזיה, אוכל או לא. השגה שכלית היא סובייקטיבית. השגה נבואית עוד יותר. ככל שהנושא עליון, מופשט, עמוק, יותר, זה סובייקטיבי. החבר שלי הוא עצבני, החבר שלי הוא... אתה מכיר אותו, אתה לא מכיר אותו. סובייקטיבי. אפשר גם להתווכח על החושים. גם זה סובייקטיבי. אבל זה כבר יותר קשה. אולי זה חלום, בסדר. לא, לא נעסוק בפילוסופיה. אבל כל מה ששכלי הוא סובייקטיבי. כן. מה? איך נבואה סובייקטיבית? לפי הנביא מכניס את עצמו לדבר השם?
וכי הנביא, מה? מכניס את עצמו. מה לא שמכניס את עצמו? הוא קולט את דבר השם לפי עצמו. כל שהנביא יותר עליון, הרמב״ם מדבר על זה בשמונה פרקים פרק ז', שנביא רואה דרך אספקלריות. אספקלריה זה זכוכית. יש זכוכית שקופה לגמרי. יש זכוכית מלוטשת, קצת בהירה, פחות בהירה. כל נביא, לפי מדרגתו, האספקלריה שלו יותר מהירה. כלומר, הזכוכית יותר שקופה, פחות שקופה. השם מדבר אותו דבר. וכל נביא בדור קולט בצורה אחרת. כל מה שהנביאים קולטים זה אמת. זה ברור. נביא אמת וצדק. אבל יש מדרגות בהשגה. נביא בית ראשון, בית שני, משה רבינו, אז אם יהיה נביא אחר השם, כך וכך, לא כן עבדי משה. הדבר כשלעצמו, אנחנו לא מכירים. אני רואה, אני שומע שהחבר שלי מתעצבן. עובדה. הוא כעס. למה הפלת את הכוס? אבל אותו עולמו הפנימי, אני לא מכיר את עולמו הפנימי. אני לא יודע למה הוא התעצבן, למה הוא לא התעצבן. מה עובר עליו, מה לא עובר עליו. זה סובייקטיבי. האם וככל שהדברים יותר עליונים, יותר התפיסה סובייקטיבית. כלומר, ההכרות של האדם הן מעורבבות מאישיותו ומהדבר של עצמו. יש איגרת של הרב קוק שהוא מדבר על זה כי היה רב אחד הרב אלכסנדרוב שהיה מאוד מושפע מעריר את הפילוסופיה מצאתי בנס. נגרות הראייה איגרת ממדלת. עמוד ממדלת. מה רואים? איגרת ממדלת, עמוד ממדלת. זה לא סובייקטיבי, ממדלת. אז הוא אמר לו, אבל זה גם עמוד ממזיין למטה, איגרת ארוכה. הוא היה מאוד מעריך את גדול הפילוסופים, קאנט. ואז הייתה תנועה, השיבה אל קאנט. קאנטיאנים ופוסט קאנטיאנים. כבר לא מסכימים כאן, ונאו-קנטיאנים, שיבה אל קאנט. אפילו שיבה אל קאנט אינה חובקת אפילו את החלק היותר קטן מאוזם של ישראל. הבדר אל גדול הפילוסופים קאנט, כל מה שהוא אמר, זה פירור לעומת מה שיש אצלנו. באמת הדבר, שמאז מעולם ידענו ולא הוצרכנו לקאנט שיגלה לנו רז זה שכל ההכרות האנושיות הינן סובייקטיביות יחוסיות. ידענו את זה לפני קאנט וזה קאנט שדיבר על זה שאת הדבר של עצמו
בגרמנית, das Ding an sich, הדבר כשלעצמו, אי אפשר להכיר. אפשר להכיר רק את הדבר, איך שהוא מתגלה אלינו, דרך הדפוסי החשיבה שלנו, הקטגוריות של ההבנה. ידענו, זאת המלכות, מבחינת כלי דלת למיגרמה כלום. וכו' וכו' וכו'. מידת המלכות. או ירח. הירח אין לה אור משלה. וכל מעשינו, רגשותינו, תפילותינו, הגיוננו, וכו' וכו'. הגיון ידענו אתם. את הדבר הזה. לכן, עמוד ממכם, לא לקנת נשוב. קים לים סוף, לסיני, לירושלים, לאברהם, למשה, לדוד, לרבי עקיבא, ולרבי שמעון בן יוחאי, ולכל אהובינו שהם חיינו, ומשוש ליבנו עד עד. אבל אצל הגויים, זהו שפילס את הדרך להבנה הזאת. אבל אנחנו תמיד ידענו, דימו אותך ולא כפי ישך, וישפעו אותך לפי מעשיך. או זה בשיר הכבוד, או בשיר הייחוד, לפי מעשיך הכרנוך, בקיצור, לפי מעשיך. כל אחד ככה יוכל לפרש משהו על פי אור עיניו ולא על פי האמת. נכון. כל אחד בסוף אין אמת, כי כל אחד רואה את זה לפרש. שאין אמת, יש אמת, אבל כל אחד תופס מן האמת כפי מדרגתו. אתה לומד את הגמרא בשיעור א', יישר כוח. בשיעור ב' אתה אומר, לא הבנתי כל כך טוב, עכשיו אני מבין. בשיעור ג', עכשיו אני מבין. בשיעור ד', וכן הלאה. אתה מתקדם. אנחנו מקווים שאתה מתקדם. כל פעם יותר אמת. אז האמת, תיתן אמת ליעקב, ויעקב הוא סולם מוסב ארצה, ראשו מגיע שמיים. יותר אמת, יותר, הכל אמת. כלומר, איך שהבנתי בשיעור א' את הסוגיה, זה אמת. אבל לא הייתי מודע לכל קושיות הראשונים וזה, אבל זה אמת. שניים אורזים בטלית, זה אומר כולה שלי, זה לא יחלוק. זה אמת. אחר כך למדתי שתוספות שאומר שלפעמים לא, לפעמים הם מוצאים מחברו עליו הראייה. התקדמתי באמת. אחר כך למדתי בתוספות שלפעמים ימונה עד שיבוא אליהו מנה שלישי. אז יותר אמת. אחר כך למדתי בתוספות שלפעמים כל דלים גבר. מתקדם באמת. אבל זה לא אומר שמה שאמרתי בהתחלה לא היה אמת. אלא זה היה חלק מן האמת. כל האמת. נתן לנו תורת אמת. אתה יודע כל התורה? לא, אז אתה לא יכול לדעת כל האמת. לכן, אבל יש אמת. זה לא פוסט-מודרניזם, אין אמת, פוסט-אמת. אין אמת, אין דבר כזה אמת. זה לא שאני מבין קצת, אתה מבין יותר, אני אבין יותר. לא, אין אמת. זה הפוסט-מודרני, זה הפוסט-אמת. זה לא קיים בכלל. זה שטויות. יש אמת. אלא כל אחד קולט אותה. כפי כוחו, לפי מאמציו. אז כשאדם לומד את הסוגיה, עובר עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. 101 פעמים, עוד פעם. כל פעם יותר אמת. יונתן בן עוזיאל, הייתה לו גאונות.
אלוקית כזאת, שתוך כדי שהוא למד והבין על המקום הוא כבר שלל. כמו שכתוב, עוף פורח באוויר נשרף. העוף זה המחשבות של קדושה, של הבנה. המחשבה עפה, על המקום היא נשרפת, ובהופיעה מחשבה אחרת, מחשבה אחרת, מחשבה אחרת, זה במהירות עצומה. אומרים על הרב אהרון שפירא, אומרים, לא יודע, זה אגדות, שהיה עולה במדרגות בישיבת מרכז הרב לתת שיעור. כל מדרגה ומדרגה, כל השיעור היה מתהפך לו בראש. מה הוא יגיד? צורה כזאת, צורה כזאת, צורה כזאת. בכל זאת. הוא לא בדרגת יונתן בן עוזיאל, אבל... כך אומר, כן. אם כל אחד יכול לקלוט דבר אחר, אז יש מקום להגיד לבן אדם או להגיד למישהו אחר שהוא לא מבין משהו? בוודאי. כי יש דבר, יש מדרגות בהבנת האמת, אבל יש גם שקר. אני אומר, מותר לחלל שבת בשביל פיקוח נפש. יכול להיות ויכוחים מה זה פיקוח נפש. אבל אם אני אומר לך, לא צריך לשמור שבת בכלל, זה ודאי לא אמת. זה שקר. אז יש אוטוסטרדה עם 60 ריבו מסלולים. אבל אפשר גם ליפול בתהום. זה הבדיחה. למה אתה לא מניח תפילין? אני רואה, יש תפילין של רש"י, תפילין של רבי נתן. הנושא לא סגור. אז רואה שהדברים פה לא סגורים. אני לא מניח תפילין. זה לא. כי גם רש"י וגם רבי נתן מסכימים שצריך להניח תפילין. יש להם רק מחלוקת איך לסדר את הפרשיות. לא, אני מניח תפילין במקום לעשות מאור, אני עושה מפלסטיק. כי אני צמחוני, כן, אבל זה גם ראשי רבינו תם מסכימים. ובמקום לשים בפנים פרשיות, אני שם גזר, כי אני אוהב רק לאות, אבל זה אין, על זה אין מחלוקת. אז זה לא בגלל שיש מחלוקות במשנה שהכל הפקרות. אז יש 70 פנים לתורה, ויש פן, 71, שהוא לא תורה. זה לא, אנחנו יודעים שהעניין של המחלוקת הוא מביך, אבל המחלוקות הן בפנים, וזה בחוץ. טוב, אם כן, כל השגה שכלית או נבואית, לעומת השגה חושית. חושית, כולם רואים, גמרנו. לכן עדות, היא חייבת להיות חושית. ראיתי. אתה ראית? כן. טוב, ראיתי. אולי הוא שקרן, אבל בסדר, בדקתי, לא שקרן. חושית. אבל לא עד מפי עד. הוא אתה ראית? לא, חבר סיפר לי. שלום. הוא סיפר לך, לא יודע מה הוא סיפר לך, הבנת, לא הבנת, רק עדות מה שהוא ראה במו עיניו. על החושים אי אפשר להתווכח. עוד פעם, גם אפשר לעשות קסם ולהוציא ארנב מכובע, בסדר, מדברים פה. לא על דברים חריגים, אבל מה שהוא שכלי, לכל אדם יש שכל אחר. שכל גדול, שכל קטן, וקל וחומר נבואי. בקושי אנחנו מבינים מה שהנביאים אומרים. כן, מה אתה אומר? השגת אלקות. ככל השגה שכלית או נבואית, מושגת היא באדם על פי יחס הדברים אליו. השגת אלקות קל וחומר. אבל השגת אלקות, כל דברים אחרים, יכול להיות חושי.
אבל השגת אלוקות היא לא יכולה להיות חושית. היא חייבת להיות או שכלית או נבואית. שכלית הכוונה, אני שובר את הראש, מגיע להבנות. נבואית הכוונה, השם דיבר, הנביאים דיברו. אין חושי אצל הקדוש ברוך הוא. וגם אצל דברים אחרים יכול להיות חושי. האם כתבו ספרים, האם מטוס כבד מן האוויר, לא בלון, פורח, יכול לעוף, לא יכול לעוף, כן יעוף, לא יעוף, כן יעוף, לא יעוף. ניתורים שכליים, בסדר. אחד יפיד ככה, אחד ככה, עד שיום אחד מטוס יתרומם. ראינו שהוא יתרומם, נגמר כל הנושא. איך זה נקרא בפוסקים? אי אפשר להכחיש את המוחש. האישה הזאת היא עגונה. אחרי השואה, עשרות אלפי עגונות, 50,000, קיבלו היתר. על ידי רב אחד. אפשר להתווכח, עגונה, לא עגונה, כן, לא. הבעל חוזר. אז מה? אז אין מה לדון. אנחנו רואים אותו. ברוך השם. היא לא עגונה. אנשים גם חיפשו משפחה. ילדה קטנה חיפשה משפחה, בת דודה שלה. חיפשה, חיפשה בכל העולם. לא מצא. אחרי 50 שנה מהשואה, היא גילתה שהיא גרה בבית אל, באותו רחוב בבית ממול. בת דודה שלה. אז יש הגונה. הוא בא, אז אפשר להכריש את המציאות. ברוך השם, הוא חזר. אם לא, אז יש סברות. הוא טבע בים, הוא לא טבע. הוא היה במחנה השמדה. נשארו חיים במחנה השמדה הזה. לא, אנחנו ניתוחים שכליים שיכולים להיות ויכוחים, הבנות שונות. אבל אם אני רואה אותו חי, או אני רואה אותו, הנה הוא מת, אני רואה אותו בפנים שלי, אז אני כבר לא יכול, אין בו ויכוחים. זה החוש. מה היא עושה אם היא התחתנה? מה? אם היא התחתנה כבר. זה לא טוב, זה... יש את איש בילדים המזרים. כמובן זה באונס, אבל... צריך למצוא פתרונות. היה הרב שלמה שפירא, היה אב בית דין בוורשה, אחר כך בירושלים, התיר 50,000 עגונות. מישהו אמר לו 50,000, ואם יחזור הבעל, אשמח שיש עוד יהודי אחד בחיים. לא התרגש, צריך להתיר עגונות. אז יש בימינו תעשייה של קולות. אמר הרב יושי, חשמל זה לא אגונה. נתיר המכשירי חשמל בשבת, אז מה... אתה חייב לשתות תה חם. תשים על הפלט הקומקום. סיפרתי אחד, ראיתי סרט יוטיוב שערכו לי. רב חרדי באמריקה המציא מתג שבשבת לוחצים וזה נדלק אחרי דקה. אז זה גרמה. הוא קרא לזה כושר סוויץ'. לא צריך משרתת גויה. כושר סוויץ'. אז כתבתי מאמר, תערף סוויץ'. זה לא נכון, זה לא, אי אפשר להתיר את זה. אבל זה לא הגונה, תשאיר את האור דולק, זה מחובה, אבל הגונה, נכנסים לדוחה. כל פנים, אי אפשר להכחיש את המוחש. הרב אומר, אפשר להתפלל ערבית, השמש שקעה. הרב, הנה, השמש, אתה חולק על הרב? חצוף. הוא לא חולק על הרב, אתם רואים את השמש.
איך אומר, כתוב המשנה, האישה הזאת היא לא בהיריון, היא לא בהיריון, תראה אותה, קריסה בין שיניה, איך אתה יכול לומר לא בהיריון? לא רואים משהו, כן, מה רצית לשאול? אז קודם, רציתי לשאול שאתה רואה שנגיד מישהו עיוור צבעים או משהו כזה. אה, נכון, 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 גם עיוור צבעים, בכלל, יכול להיות שאנחנו רואים צבעים בלי להיות עיוור צבעים בצורה אחרת. אי אפשר לבדוק את הדבר הזה. מה? שהירוק שנגד הוא רואה זה לא הירוק שהוא רואה. זה מה שאמרנו. אבל אין לזה נפקא מינה. אמנם יש הלכות כתמים, אבל זה לא משנה. אדום זה טמא. ירוק זה טהור. אז אומרים לי, זה טהור, זה טמא, וזה ירוק טהור. אז אני יודע. מה זה משנה איך אני רואה, איך אתה רואה? זה... יש צבעים שהם מתים לאדמומיות. כן, זה נכון. אז זה... נכון. יש אדם עיוור צבעים, הכל אפור. אבל יש גם מדרגות בעיוורון צבעים. אני לא ידעתי שאני עיוור צבעים. עד שבצל, בדקו לי עיניים, ראו שאני קצת עיוור צבעים. טיפה, אבל לא... אני רואה שזה אדום, וזה זה, והגמרא זה חום. זה בסדר. יש הבדלים בחדות, יש סוגים שונים של עיוורון צבעים. נכון, גם זה יש. האם אנחנו רואים הכל באותו גובה? יש רואים שיש בעלי חיים, הם רואים הכל גדול. אז בא בן אדם, הוא גוליית, אז יש לו חרדת קודש. על שמאל של ימין, על ימין של עצמו. זה משהו אחר. זה לא על תפיסה חושית. זה, לומר לך, אתה עוד לא גדול הדור. ולכן, אם הרמב״ם אומר לך משהו, תוריד את הראש ותקבל. ואם זה לכאורה נראה מרצה? טוב, אז אנחנו לא... אתה לומד גמרא, אתה הרבה פעמים רואה בגמרא דברים. לא מובנים, אחרי ששוברים את הראש, זה יותר מובן. אנחנו מדברים, לא מדברים פה, זה מחלוקת. רש"י מביא את הספרי, אפילו אומר לך ימין שמאל, שמאל ימין, לא תעשו מדבר, אפשר להגיד לך ימין שמאל. אבל בירושלמי כתוב, לא תעשו שמאל, בתנאי שאומר לימין ימין ועל שמאל שמאל. אבל זה לא מחלוקת, אומרים האחרונים. אם אני יהודי פשוט, אז הוא אומר, אני מקבל, אבל אני לא יהודי פשוט. אני למדתי, אני תמיד חכם. מה אכפת לי? הוא אמר מותר, מותר. לא, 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 אל תעשה דברים כאלה. אך אתה יודע שהוא טעה. אז אל תעשה את זה. תאיר לו, לא תאיר לו. אתה לא יכול לסמוך. זה לא כתוב בשולחן ערוך אחרת. אני רואה, אני לא איזה שיעור, אני לא כיתה א', אני רואה שהוא טעה, יכול להיות, כל אחד יכול לטעות. משה רבינו טעה שלוש פעמים, אז זה משהו אחר. למשל, אומרים לך, יש בחירות, תצביע ימין, אל תצביע שמאל. אבל יש אומרים, תראה, כל מלחמות ישראל, זה השמאל. כל נסיגה מחלקי ארץ ישראל זה הימין עשה. למה? כי אם השמאל יעשה נסיגה, יהרגו אותו. אם הימין עושה נסיגה, השמאל מצביע בעד. אם הימין יכריז על מלחמה, כל השמאל יהרוג אותו. אם השמאל מכריז על מלחמה, הימין מסכים. ולכן, אפילו אומרים לך ימין שמאל, אבל שמאל ימין, תאמין. עכשיו הבלבלת אותנו לגמרי, מזל שאתה אומר את זה אחרי הבחירות, ולא לפני. הבחירות מה? לפני הבחירות רביעות. אה, לפני הבחירות הבאות, אה, נכון. כמו שמתי תחזיר את הכסף? לפני שבת.
איזה שבת. טוב. כן, הידיעות שלנו הן ייחוסיות סובייקטיביות. שהרי כל מה שאדם משיג הוא באמצעות עצמותו הפרטית. דרך השכל שלי אני מבין. וזאת גם הסיבה שיש מחלוקות בין החכמים. מסביר הרמב״ם בהקדמה לפירוש המשנה. איך יכול להיות מחלוקת בין החכמים? לפעמים אפילו כתוב שני חכמים בשם אותו רב. הרב אמר דבר מורכב, וכל תלמיד תופס את זה אחרת, דרך שכלו. ולכן, לא ייתכן ששני חכמים יגידו אותו דבר. אז אחד הוא חקיין של השני. יכול להיות שכן, אומרת הגמרא בבבא בתרא י"ב, אם הם בני אותו מזל, לפעמים יש להם אותו ראש. אם לא, זה לא ייתכן. לא ייתכן ששני נביאים יגידו אותו דבר. ככה המלך יושפט גילה את נביא השקר, שהיו מנביאים, לא זוכר, הרבה נביאים, מילה במילה. זה לא יכול להיות. אז הם תכננו גרסה. הם נביאי שקר. גם לגבי עדים, אומר הגר"א, כתוב במסכת סנהדרין, אם נמצאו דבריהם מכוונים. מה זה מכוונים? אותו כיוון. כי אם זה אותם מילים, הם תיאמו גרסה. זה לא יכול להיות. אז יכול להיות שיש תלמיד, כיתה א', הוא לומד בעל פה. בסדר, אין טענות. קוראים לזה תוקיות. אין טענות. ביוונית פסיטחיזם, פסיטחוס תוקי, תוקי. חוזר כמו תוקי על דברים. אבל אדם לא צריך להיות תוקי, אדם צריך לדבר בשפה שלו. אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. אחרת הוא לא יודע, הוא גנב מנביא אחר, הוא לא נביא, הוא מתחזה. על כן, מוכרח הדבר שיהיה מעורב בכל השגה איזה ערך פרטי של המשיג. משהו מעורבב של המשיג. אז אני יכול להתווכח. כן, אתה יכול להתווכח. אבל איך אני מתווכח? אני צריך להבחין מה של המשיג ומה המוחלט. מותר לחלל שבת בשביל פיקוח נפש, וזה פיקוח נפש. שזה פיקוח נפש, אפשר להתווכח איתי. אבל שמותר לחלל שבת פיקוח נפש, אי אפשר להתווכח איתי. אבל זה מורבב, אישי ולא אישי. הפסד מרובה. נו כמה זה הפסד מרובה. תלוי באדם. בליל הסדר באה ילדה אל הרב שלמה זלמן אוירבך עם ביצה, עם טיפת דם. הביצה הזאת כשרה או לא? הוא לא ענה. אמר הרבנית, תקחי סל, תמלאי אותו אוכל ותתני לה. כי אם באמצע הסדר שואלים על ביצה, אז הם באמת עניים. אז ביצה, זה הפסד מרובה. יש אנשים עשירים, זה לא הפסד מרובה. שתתך, מה זה שתתך? הכל כפי ראות עיני המורה. איזה שתתך, הפסד מרובה. נבואתו של אדון הנביאים הייתה נעלה מכל אלה. כל מה שדיברנו עד עכשיו, במשך 35 דקות,
זה נכון, חוץ ממשה רבינו. משה רבינו, הוא לא ערבב כלום מאישיותו. איך הוא עשה את זה? משה רבינו. ולכן, נבואת משה רבינו שונה מנבואת כל הנביא. כי אחרת אני יכול לומר, מה שמשה רבינו אמר, הוא הבין ככה, אפשר להבין אחרת. כמו שטען קורח. לא נכון. בכל ביתי נאמן הוא. אם יהיה נביא אחרי השם, כך וכך, לא כן עבדי משה, במראה ולא בחידות, וכו' וכו'. משה רבינו הוא שונה. אחד מעיקרי אמונה לרמב״ם זה שהנביאים אמת, ועיקר אחר שנבואת משה רבינו היא מעל כל הנבואה. על זה עומדת כל התורה. נבואתו של הנביא הייתה נעלה מכל אלה שהוא התעלה כל כך להשיג טהרת האמת באור השם, אמת טהורה עם ערבוב אפס. אז איך הוא טהר שלוש פעמים? יוצא מן הכלל, תמיד יש יוצא מן הכלל. כאילו היה הוא עומד מחוץ למציאותו. הוא מביט תמונת השם. ותמונת השם יביט. הוא הצליח לצאת מעצמו. זה נקרא מידת הענבה. אין כאיש משה אדם ענב. ביטולי יש. הוא לא קיים. הוא מחוק. הוא רק מקשיב, מקשיב מה שריבונו של עולם אומר, ולא מערבב כלום ממה שהוא מקשיב. ספר דברים זה נראה קצת סגנון שונה מכל ה... נכון. אז יש, אומרים, ש... תראה, ב... כי כתוב שהתוכחות של ספר ויקרא מפי השם, בתוכחות של ספר דברים מפי עצמו. ככה חז"ל אומר. איפה חז"ל אומרים את זה? תגיד תודה שאני זוכר שחז"ל אמרו את זה, אני עוד צריך לזכור איפה. אז זה לא יכול להיות. אז הרב ציודה מסביר בסוכות הרב ציודה. מפי עצמו זה מפי השכינה ששורה בתוכו. הרב קוק אומר ש... זה מובא בשיחות הרב ציודה, פרשת דברים נספחים, שספר דברים הוא אמר כמו שאר נביאים. ארבע חומשים כמו משה רבינו, ספר דברים כמו שאר נביאים, שלא תגיד שמשה רבינו חסרה לו מדרגת שאר הנביאים בגלל שהייתה לו מדרגת משה רבינו שזה חסר לו. בכל זאת זה חלק מהתורה. ודאי. נראה איפה זה דברים. זה כבר נס שאני זוכר. אני צריך לזכור איפה. 13 עיקרים כתוב בראש לא ככה. כן. נכון, זה לא סותר. דברים. נראה מה כתוב פה. מקווה למצוא. נספח. נספח. אולי נספח הזה. נספח.
כמה נספחים. אולי זה נספח בית. לא איש דברים, עמוד 72. לא איש דברים אנוכי. אולי. אולי זה זה, אולי לא. אני כבר לא זוכר. זה נמצא בשום מקום. מה שאמרתי קודם זה יותר פשוט. מצפי עצמו, השכינה מדברת מתוכו. שש. שיחה ב' שש. שיחה ב' דברים שמשה מפי עצמו אמרן. מגילה למד אלף עמוד ב'. שבעים ושתיים, אבל זה משהו אחר עכשיו. משה מפי הגבורה אמרן, אז זה שליח לומר כך, אמר לי הקדוש ברוך הוא, שהרי המורים בלשון נתתי, הפקדתי ושלחתי, מי שיוכל בידו לעשות. רש"י, זה רש"י. צריך להבין שהגול מהווה חטיבה אחת של תורת השם, כי מה השמימית המקורית, ובתוכה יש מדרגות. גם בשמיים יש מדרגות. גם במלאכים יש מדרגות. וידבר משה. נתתי דברים בפיו. אצל חז"ל מופיע ביטוי דברים, זה בעמוד 32, שמשה מפי עצמו מרן. אבל מצד שני אומר אפילו על פסוק אחד שאינו מן השמיים הוא אפיקורוס. מנותק משמיים מן האצטר מבראשית. עד לעיני כל ישראל אין מילה אחת משוללת מן הכתר השמימי. לכן צריך להבין. כפי שאמרנו קודם, שהכל שמימיות אחת, אשר בתוכה יש מדרגות. והדרגה הזאת אינה משנה אף בכל שהוא. ואינה גורעת כמלוא הנימה מן האחדות השמימית הזורמת. זאת אומרת, גם בזה יש מדרגות. טוב, איפה היינו? יש עוד טיפה מה ללמוד. אמנם כאשר בו בחר השם ללמד על ידו לישראל תורה ומצוות, ידענו מזה שגם אותו הערך שיש להעירוב של הפרטיות המשיג עם ההשגה הכללית, גם זאת יש לה מושגים של בינה ודעות מובדלים לעצמם. כלומר, יש ההשגה הרגילה. שהאדם מערבב מושגים שלו. משה רבינו גם היה מסוגל לערבב מושגים שלו, אם הוא היה רוצה. אנחנו לא יכולים לא לערבב. משה רבינו החליט, הוא מערבב, הוא לא מערבב. הוא יכול לומר, זה מה שהשם אמר, וזה איך שאני מבין מה שהשם אמר. יש לו שניהם, כמו שאמרנו. אנחנו, יש לנו רק אחד. איך שאנחנו מבינים. ואנחנו
צריכים להיות מודעים לכך שאנחנו מערבבים את האישיות שלנו. צריך להיזהר כמה שאפשר וכן הלאה. אבל משה רבינו, הוא היה יכול לצאת מן האישיות שלו וגם היה יכול להישאר. היו לו שני סוגי תפיסה. אמנם כאשר בו בחר השם ללמד על ידו לישראל תורה ומצוות, ידענו מזה שגם אותו הערך שיש להעירוב של פרטיות המשיג עם השגה הכללית, יש ערך מסוים. לכאורה, אם זה סובייקטיבי, זה לא טוב. אבל יש גם שצד זה טוב. כי איך שאני מבין, אז זה חודר לעצמי, עוזר לי. גם זה היה למשה רבינו, הפן הזה. גם אם לא. יש מושגים של בינה. גם בערבוב הפרטי, זה לא הפקרות, זה בלגן. יש מושגים של בינה ודעות מובדלים לעצמם, מוגדרים לעצמם. כלומר, אמרנו, כל מה שהרב אומר, כל אחד מאיתנו מבינים אחרת. אבל בגבול הנורמלי, אמרנו, כביש, לא לרדת מהכביש לכאן ולכאן. גם זה יש הגדרות לסובייקטיביות הזאת. אתה מבין? אתה לא יכול לומר, תראה, היטלר היה בחור טוב, עצור, עצור. לא, ככה אני קולט, תקלוט החוצה. אתה לא יכול לומר. לא, הם חשבו שהיהודים מזיקים, לכן הרגו אותם. זה קורה שטוב, זה לך, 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 לך. לא, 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 כל דבר אדם יכול לקלוט איך שהוא רואה את הדברים. זה שקר. אז גם בזה יש כללים. אז אתה מורה, וכל תלמיד מבין אותך בצורה אחרת. אבל אתה צריך להדריך את התלמידים, שגם במבין בצורה אחרת, יש כללים, יש גדרים, יש גבולות, יש איזה מביא ברכה, יש איזה מביא חורבן. יש גם דבר כזה. וזה דבר שמשה רבינו צריך לדעת להדריך את האומה בזה. איך המוחלט ואיך התפיסה האישית של האדם. אז היו למשה רבינו שתי תפיסות, המוחלט והפרטי. זה לא... כי אם חסר לו הפרטי, הוא לא יוכל להדריך אותנו שאצלנו זה הפרטי, כדי שהפרטי שלנו יהיה זך וטהור ולא מופקר. טוב, נושא ארוך. עד כאן היום. שין למד ה. שורה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. דיבור המתחיל, אבל. טוב, עד כאן.